כן, זו טבלה אקטואלית למעשה להיום. היום זה כשדנים באום על בקשתה של הרשות הפלסטינאית למדינה משקיפה, איך שלא כבר מדינה מופיעה. בעצם זה מה שאתם רואים פה, זה טבלה שפרופסור ריף מצא לפני הרבה זמן, הגבלה בין מדינת פלסטין. אתם רואים פה, הגבלה זה משמעותי מאוד בדילוגים כמובן, והמעניין ביותר כמובן המיקום שזה מופיע, וזה מופיע כפי שאתם רואים פה ממש עם ישמעאל, לפי כמה פעמים פה ישמעאל, ישמעאל ודת ישמעאל, כמובן שזה האמונה שלהם שמגיע להם הארץ, כן? שומרים את המילה. וגם ידוע לצערנו אדום, צרפת, אפילו בריטניה, כל אלה משתתפים בעניין הזה, מוכנים לתמוך ברשות הפלסטינאים להכיר במדינה כמשקיפה. יכול להיות, כמובן שלישראל זה לא ספק איום ממשי, אתם רואים פה את המילה איום מופיע. מעניין לציין כבר שלמעשה זה התחיל כבר בתשע"א, שהם ניסו את זה, ועכשיו חזרו על זה ביתר עוז. רק מה שחשוב לנו, האמונה, דרך אגב מעניין שעם מדינת פלישתים מופיע פה, ממש פלישתים, ממש הסיפור של פלישתים, שכתוב בספרים הקדושים שזו בעצם תהיה המלחמה הקשה לפני ביאת המשיח, עם פלישתים. והכי חשוב בשבילנו לדעת מה שפה התורה אומרת. התורה אומרת שנזכה בארץ, כמובן, השם ייתן לנו, ניתן לכם את כל הארצות האלו, ועוד פעם הבטחה, אבל הכל עקב שמע אברהם בקולי וישמור משמעתי מצוותה חוקתה בתורתה. רק על ידי שמירת תורה ומצוות, אז נזכה. מאוד מעניין דרך אגב שפה הופיע השנה הזאת, תשע"ג, מה השנה הזאת, הימים האלה שאנחנו רואים את האיום הממשי הזה, כבר שחלק גדול מאומות אירופה אפילו מוכנים לתמוך, ספרד, צרפת, בריטניה, נורבגיה. כן, ממש טבלה מאוד מאוד חשובה, משמעותית, שמלמדת שהכל בתורה, כפי שכתוב בספרים, ישמעאל ולשון עתיד, שיביא את ישראל למצב קשה ביותר, שיצטרכו לזעוק לכל, וישמע כל שעקתם, נעקתם. כן, ולא ספק, זו התורה, שהכל כתוב בה, כמו שכתוב בספרי קבלה, וכל מה שקורה, הכל בא, וכמובן גם הפתרון בא, פתרון אחד, שמירת תורה מצוות, ואז השם ייתן לנו את כל הארצות האל, בזכות שמירת מצוותי, חוקותי ותורתי. כן, ייתן השם באמת שנכיר בזה, ואז נזכה לגאולה השלמה וביאת משיח במהרה בימינו. אמן.